יש לנו כאן 40 סטודנטים, ויש להם קורסים שבועיים בכיתות, כן, בפרנץ' אינסטיטוט, עם פרופסורים מצרפת או מפה. יש לנו שבועיים בבית ספר ושבועיים במלון, אנחנו לומדים איך להיות מלצרית בהתחלה ועד הסוף כדי להיות מנאג'ר. אני לומדת מלונאות בבית ספר ואטל, וזה בית ספר מצרפת. כשהם פתחו פה, אז באתי ישר. אני דתי, ובצרפת אין בית ספר של מלונאות כשר ומלון כשר. יש 31 ואטל בעולם, יש כאלה שטסים שנה הבאה, ויש שישארו אותה חמש שנים. יש אנשים שכבר עשו עלייה גם, אז תלוי בכל אחד שונה. I live for 16 years in Madagascar and I do 4 years in Thailand. So I travel a lot and Israel is something different. יש לי אחריות דווקא מאוד גדולה, כי אני עושה הרבה צ'קין, הרבה צ'קאוט. We are always with the customer. When there are some problems and we can solve this, it's, you know, already it's very nice. I know if this is what I want to do. אני בלנג' בקומה 24. אני כל הזמן עם אורחים, כל מה שהם מבקשים צריך להביא להם. בזמן שאמרו לי שאני הולכת להיות בקבלה, אמרתי, וואו, אני אוהבת. זה איך שמלון עובד כל יום. I love cooking and cook for room service. What do you like to eat? Spaghetti bolognese. Yeah. And what do you like to cook? Spaghetti bolognese. למדתי באוניברסיטה, ושם יותר קשה, אנשים, פעם ראשונה שהם רואים יהודים, ואנשים קשה להם עם יהודים, לא יודעת, ממש במדינה עצמה, יותר, כל יום יותר קשה להיות יהודי שם. אנחנו דתיים במשפחה שלי, אז הם רוצים להיות את הכיפה על הראש, והציצית וכל את זה, אז בצרפת אפשר, צריכים לשים כובע, כאילו, להסתיר את הכיפה, אז באמת מפחיד, כי יש הרבה אנטישמיות. הרבה הרבה. המנטליות של האנשים פה שונה לגמרי. אז להתרגל לזה זה לא כל כך קל. ולא יודעת, הכל יותר מהיר פה, הימים הרבה יותר ארוכים פה, עובדים הרבה יותר קשה פה. When we go to שירות, every people go to run for go inside in the שירות. No people say sorry, סליחה, but I say I used to this, but I don't used to it yet. בבלגיה אנשים יותר... כשהם מגיעים למישהו שהם לא מכירים, הם לא הגיעו כאילו הם חברים ומכירים שנים. זה לא קורה בחיים. I live in France and the French people is not so friendly. We have always the distance. In Israel, you are very friendly. אני פה בבית. כבר מהרבה זמן רציתי את זה, וזה כמו שבנגיע החלום שלי קמה, ואני שמחה להיות פה. This program is for the people Jewish, the young people Jewish, who want to come in Israel and to learn Israel, to learn Hebrew, to be near the people of Israeli, and of course the goal is to make the Aliyah. במסה יש טיולים שאנחנו עושים לכל האנשים שלא יודעים מדברים כל כך יפה עברית, ויש לנו גם אולפן. זה מראה לנו גם מה זה החיים בישראל, ואנחנו לומדים ככה איך הכל עובד פה במדינה. ראינו את הכותל, אבל מבפנים. זה ממש משהו יפה. אני מקווה שזאת השם שאני אהיה כמו מנהל, אולי לפתח המלון שלי. I love this country. It's my country. כן, זהו, סיימתי עם בלגיה. זאת חוויה ממש גדולה להיות פה וללמוד פה בוואטל, להיות עם מסה גם. וגם אני רציתי לעשות את העלייה, אז אני אוהב. Ik hoop dat je een aangename verblijf hebt in het hotel en hoop je tot snel zien. Nee, tot alle.